ברור לי שאמא שלי, אם היא הייתה שמה ואומרת, או שאנחנו רואים את הגופה שלה עכשיו, ולוקחים את הגופה ומביאים אותה להר חברון, והדילמה השנייה זה לבוא ולהמשיך לנקות את הקיבוץ ממחבלים ממה שיש, הייתה אומרת, חבר'ה, לכו עם החיים. ככה אמא שלי הייתה, אמא שלי, את כל החיים שלה נתנה למען ישראל, את כל החיים שלה נתנה לאחר, לילדים שלה, למשפחה שלה, היא הייתה תמיד אחרונה בשרשרת המזון. גם במוות שלה, איך שאמא שלי מתה, אנחנו מצאנו את אמא שלי יחפה, עם פיג'מה, מלאה בכדורים של קלאץ'. היא לא חשבה איך אני אהיה בסדר, היא חשבה איך אני אגיע לנכדים כמה שיותר מהר, וגם אני אביא להם איזה ממתק, איזה משהו שיהיה להם כאילו נעים, שיהיה להם כיף. על זה היא חשבה, היא תמיד ביטלה את עצמה. ככה אמא שלי הייתה. אז אם ככה אמא שלנו נרצחה, אנחנו לא נצא ונמשיך כאילו עם הקיבוץ כמה שאפשר. החווה הוקמה לפני 30 שנה, התחיל מההתחלה, ההורים עלו במקום בדרום אפריקה. אבא שלי התגייר, משפחה נוצרית בכלל לחלוטין. בסוף התהליך הגיעו, גם הבינו שלא מספיק להיות יהודי, צריך להיות יהודי בארץ ישראל. באותם שנים בערך, אמא שלי שבמקור משפחת מלך, משפחה יהודית אבל חילונית, והתחילה מאוד להתחזק. התחברה לבני עקיבא בדרום אפריקה, ובסוף עלתה לארץ ישראל, התנדבה פה בקיבוץ, והיה חיבור, הם התחתנו, הביאו ילדים, אני הבכור, אחרי זה אחותי ליאור, אחרי זה אחי ידידיה. ואמא שלי באותה תקופה בהיריון עם אחותי שירה, ופונים אל המשפחה, אל אבא ואמא שלי בעצם מועצת הר חברון, ואומרים להם שיש פה נקודה גבעה ליד בית יתיר, צריך לשמור וליישב, ואם בעצם הם לא יבואו, אז יהיו פה ערבים. בוא נגיד, זה היו מהחוות הראשונות באיו"ש בכלל. היה פה סיפור, להקים פה חווה, זה אם היום משוגעים מקימים חווה, אז מטורפים הקימו חוות. ועכשיו דמיינו לעצמכם, עולים חדשים שעזבו את כל מה שהם מכירים מהתרבות שלהם בדרום אפריקה, מגיעים פה לחווה לגבעה, קור מטורף, רוח מטורפת, גם היינו המוזרים של ההר, הזויים של המקום. כולם, אף אחד לא הבין כאילו מה הסרט שלנו. לא היה את התפיסה שיש היום בחוות, היום זה מטורף מה שאנחנו רואים, האהבה והחיבור, וההבנה שארץ ישראל, אנחנו לא צריכים להתבייש בזה שארץ ישראל שלנו. פעם זה לא היה ככה. למרות ששמו אותנו פה, מהר מאוד גם שכחו מאיתנו, וזה מאוד מאוד הסקל אותם. אבל ההורים שלי היו בווייב של מנצחים. אנחנו נמצא פתרונות ממה שיש. מבחינה לאומנית זה קשוח לגור כאן, זה לא פשוט. ואמא שלי עם קרוון שמתנדנד ברוח, עם מעיל דובון הייתה מבשלת בקור, בשלג, ירד שלג, היא הייתה מבשלת שם לשבתות, לכל השבוע בעצם, ובאמת כל יום שהיינו כאן גם הייתה לנו ארוחה חמה. אז כאילו לחשוב שהיא באמת עשתה את הכל בחוץ, גם בשיא החום וגם בשיא הקור. אמא שלי חיה חיים לא פשוטים, אמא שלי חיה עם אחריות כבדה, החיים לא היו זוהרים, והחיים היו קשים, והיא בתקופות שהייתה מגרדת שקל ושקל, ולא היה לה פשוט בכלל. הם פשוט חיו כאן, והם כאילו מבחינתם זה היה המובן מאליו. לא היה להם עניין כזה של לקום ולעזוב. לא היה את העניין הזה. אמא שלי אהבה את הנכדים, אבל זה אהבה כיפית, זה אהבה כאילו, אתה יכול לפנק כאילו שוקולדים, סוכריות, חופשי, כאילו, ההורים שלך התמודדו עם הם אלה שיגבילו, אבל זה לגמרי, אמא שלי הייתה עושה פה בייביסיטר לכל אחת מהמשפחות בסבב כזה, במשך מאז שהנכדים התחילו, ועד יומה האחרון היא הייתה עושה סבב בייביסיטרים. חס וחלילה שאף אחד ואף אחד לא תרגישו מקופחים, אז אם היא נתנה פה חצי יום, היא נותנת גם שם חצי יום. הייתה סבתא מאוד נוכחת ובלי פלאפון, היא פה יושבת איתם, היא חותכת להם פירות, היא יושבת איתם בדשא, הכל תינופת ולא אכפת לה, והיא כאילו, הכל כזה פשוט ונעים ונוכח. כמובן שאחרי שאבא שלי נהרג, אז אמא שלי אמרה, עכשיו הגיע הזמן שלי להתפנק.
להתפנק שלה זה מאוד בפשטות, עברה לדירה בקריית ארבע, עם חשמל נורמלי ומטבח נורמלי. היא התחילה ללמוד ערבית באוניברסיטה הפתוחה. הייתה נוסעת המון לירושלים לשיעורי תורה, והכירה כל מיני חברות שלה שם, יצרה לעצמה ממש איזושהי חברות. גילתה את היוטיוב. שם באמת היא כאילו כזה התחילה ליהנות כזה מישראל, מירושלים, מכל העניין הזה. היא הייתה הולכת המון לירושלים. אמא שלי הייתה ממש כאילו נותנת המון צדקה, ממש כאילו רגישה לעניין הזה. כל הקבצנים מכירים אותה, אוי תבורכי, מה שלומך, מה נשמע, ועושה איתם סמול טוקים כאלה, בסדר גמור, מה שלומך, מה איתך וזה. ואמא שלי באמת כל הזמן, כל הדרכים שלה בירושלים זה כאילו היה חלק מהדרך שלה. הייתה אומרת לנו גם, כן, אני לוקחת זה, אני צריכה להביא לקבצנים, אני צריכה להביא לכל הקבצנים בירושלים. ליאור, הבן 5 לשישי, היא יולדת, ונמצאת בבית החולים אסותא באשדוד. מתקשרת לאמא שלי, אמא שלי מגיעה אליה כמובן, עם התיק, עם כל הדברים. אמא שלי לא אהבה לנהוג בכלל, אז הכל זה בתחבורה ציבורית כזאת, עד לעין השלושה. והיא מגיעה לשם, מגיעה לליאור לבית חולים, וליאור מבקשת מאמא שלי לעשות את החג בקיבוץ יחד עם דור והילדים, דור גיסי והילדים אבישי ומטר. שמחת תורה בקיבוץ, ואמא שלי עושה איתם שמחת תורה. והבית שלהם היה די קטן, וכבר לא היה מספיק חדרים שאפשר באמת לאחסן אותה כמו שצריך. אז היא החליטה לתת לה, כאילו לסדר איכשהו עם הקיבוץ, ושתהיה לה דירת אירוח. והם ככה עשו את ארוחת החג, והתארגנו, והיו עם הילדים, ואז ברגע שהילדים הלכו לישון, אז דור גיסי ידע שאימא שלי מאוד, מאוד אוהבת ללמוד תורה וכל מיני דברים כאלה, אז הם ככה למדו יחד תורה. וזהו, ואז התחיל בוקר של 7/10. ואנחנו מבינים שאימא שלנו שמה. ואף אחד לא הולך לחלץ אותו או משהו, היא לא עונה לאף אחד בטלפון. מחליטים שאנחנו יוצאים לשם, אני ובצלאל עם ציוד מלא, לבושים עם מדים כדי שחלילה לא יורידו אותנו בטעות. נוסעים, מכירים את הדרך תוך כדי הנסיעה, בעצם מתקשר לחברים שיבואו להיות בחווה, כי אנחנו לא יודעים מה יקרה גזרתית בכל המדינה. בכל זאת אנחנו ביהודה ושומרון, נקודה מאוד רגישה. מגיעים לאזור צומת גילת, שם כבר מתחילים לזהות שמשהו באמת גדול ממה שאנחנו יודעים קורה. שוטר מזהה אותנו, מסתכל לתוך הרכב, מציץ, הם חמושים, סו, ככה. בלט, אנחנו נוסעים, ממשיכים. אני ובצע קיבלנו החלטה לא לנסוע בכביש, כי גם הדיווחים הוא כל הזמן על המודיעין, אני על הניווט. אנחנו מבינים שיכול להיות שיחכו לנו עם RPG, יורידו אותנו כאילו ולא עשינו עם זה שום דבר. מחליטים להיכנס לחורשה של אקליפטוסים שיש שם ליד צומת של ניר עוז. מכנים שם את הרכב ומתחילים ללכת רגלית כמה שיותר מבצעי לכיוון הקיבוץ. מגיעים לש"ג של הקיבוץ, מזהים 2 רכבים אזרחיים, את הש"ג טבוט כמחורר עם כדורים. מתחילים תנועה לכיוון הבית של אחותי. מגיעים לבית של גיסי, דופקים. אף אחד לא עונה. דור פותח, חיוור, מצד שני גם שמח לראות אותנו באיזשהו מקום, כי הוא לא ראה מהבוקר שום כוח צבאי ושום דבר. שואלים אותו איפה אמא שלנו נמצאת. הוא אומר שבדירת אירוח, אני פותח את הטלפון, את הגוגל מפס, אומר לו, תראה לי בדיוק איפה, הוא מראה לי איפה, נוקר את הנקודה. מביא לו את האקדח האישי שלי, אומר לו, תקשיב, יש באקדח 17 כדורים, תנעל את הדלת, תשמור על הילדים, אנחנו לא יודעים מה יש פה, אנחנו לא יודעים מה קורה, אנחנו הולכים לאמא שלנו. משם אני ובצער הולכים כצמד, צורה מבצעית, מקצועית, כמה שיותר מהר להגיע לשם, בכל זאת עדיין יש יריות, טילים, אתה שומע מסוק, אתה רואה מסוק, אתה מבין שמתרחש אירוע מאוד מאוד גדול. הם הולכים לשם, סורקים מבנים בדרך, בין אם זה מבנים קטנים, צריפונים כאלה או מקלטים, מגיעים יחסית קרוב לדירה של אמא שלי, וכשמגיעים ממש יש שם מעין צומת T, יש שם שביל בטון ארוך, אני מזהה גופה על הרצפה. ברגע שאני מזהה גופה אני מתחיל מעין
ריצה מהירה, עוצר, מבין שאני לא יודע מה מחכה, מתקדמים, אני בעצם מתקדמים משם, מזהה שזו הגופה של אמא שלי, אני אומר לו, ישירות שם אצבעות כדי להרגיש אם יש דופק, מרגיש שהגופה כבר קרה, אפילו אנחנו מחליטים להמשיך משם, לא מתעכבים יותר מדי, ממשיכים, הולכים לכיוון המרכז של היישוב. ואז בסוף אנחנו חוזרים לאמא, ידידיה מביא מחצלת, אנחנו מראים את אמא שלי בעדין, עוצרים אותה על המחצלת, מכסים אותה, ומבקשים סליחה ומתלבטים עכשיו מה אנחנו עושים עם הגופה של אמא שלי. לוקחים אותה באוטו, לא לוקחים אותה באוטו, שמחת תורה, ובתמימות אנחנו מתקשרים למד"א. ומד"א אומרים לנו, תשלחו מיקום, אני שולח מיקום, ואנחנו בתמימות גם חושבים שמד"א יבואו באמת לפנות, לא הבנו כאלה שזה כזה אירוע. ויום אחרי זה בשעה 9 בערב, אלירם אזולאי מביא את הגופה של אמא שלנו, אחרי באמת סיפור מטורף שאלירן עובר בעצמו באותו יום, ועושה באמת הכל כדי להביא את הגופה של אמא, ואני יודע גם על עוד גופות בהר חברון של תושבים פה, כדי להביא אותם לקבורה, וב9 בערב אנחנו זוכים לקבור אותה. נשמע מוזר, אבל אחרי שאתה קובר את אמא, אתה מרגיש כאילו, אוקיי, אמא באדמה, קבורה פה בבית העלמין, אפשר לנשום, אפשר להילחם, אפשר להתחיל לנצח. ושם הראש הוא תמיד רץ קדימה אצלנו במשפחה. אנחנו רוצים קדימה, אנחנו מתקדמים, אנחנו באים לנצח, אנחנו באים לטרוף את העולם, אנחנו מנסים לשאוב כוחות מהמקומות האלה ולא לסלול, ככה ההורים שלנו היו. אמא שלי לרגע אין דבר כזה שאין ארוחה חמה בבית, לא משנה כמה קשה היה היום לפני אחרי, דאגה תמיד שיהיה לנו משהו בבית. אלה הערכים שגדלנו עליהם בבית, אלה הערכים של אמא. אמא שלי, אישה של אמת שעלתה לבד מדרום אפריקה, כי האמינה שזה הדבר הנכון לעשות. עלתה מדרום אפריקה לבד לארץ ישראל, לבד הייתה פה. אחרי זה הקימה חווה, בתנאים לא תנאים, התחתנה בגיל 35. גידלה פה 4 ילדים. אנחנו גאים שזאת אמא שלנו. אנחנו לא מקדשים את המוות, ממש לא, ההפך. אנחנו ממשיכים הלאה, בראש מורם. אנחנו לא מפחדים לשתות בירה, ולעשות פה שתינו איזה כמה בקבוקי בירה בכיף ובשמחה. אנחנו לא מפחדים לבוא וליהנות מהחיים ולשמוח ולהתקדם בחיים, וגם לזכור ולהישבר ולהגיד, כן, היה לאמא שלי קשה פה בחווה בהתחלה. אבל את הסוף שלה, היא סיימה מרוצה, שמחה.